מה שצריך לקרות כאן במדינת ישראל זה שינוי סדר עדיפות בהתאם לשתי החלטות דרמטיות, שאין היום במגרש הפוליטי מי שמוכן לקבל את ההחלטות האלה. אחד, שוויון בנטל. כדי שזה יקרה, צריך ראש ממשלה שאומר, השותפים הטבעיים שלי זה לא החרדים. ההחלטה השנייה היא שנכנסים לחדר המשא ומתן על מנת להגיע להסדר. ראש הממשלה אומר, אני אדרוש שיגידו מדינה יהודית בחדר המשא ומתן ועוד כל מיני דברים. את כל אלה כבר השגתי בחדר המשא ומתן. ניהלתי אותו 9 חודשים. את כל ההישגים האלה 4 שנים מחכו לנו. קריאות נואשות לחלל האוויר, הם לא תוכנית מדינית, ומנהיג חזק לא קורא אלא עושה. עבור מדינת ישראל חזרתי להילחם. מדינת ישראל יכולה להיות המדינה הזאת שההורים חלמו עבורי, ואנחנו חולמים עבור הילדים שלנו. מדינה שמגיעה להסדר מדיני בדרך לשלום. מדינה שהילדים שלנו בוחרים בה כל בוקר מחדש. הם לא מסתכלים מעבר לים, הם חיים בה בכבוד. חזרתי כדי להשלים את המלאכה. בסופו של דבר זה מאבק על ערכיה של מדינת ישראל. אנחנו מאמינים שהדרך היחידה לשמור על מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית זה לעשות כל מאמץ להגיע להסדר, שבדרך צריך לפגוע באלה שמנסים למנוע מאיתנו את ההסדר הזה, והחמאס בראש. כי אין רשות לאף אחד לקחת מאיתנו את התקווה ואת היכולת לחיות כאן בשלום. ראש הממשלה מפחד שמא תצוץ לה התקווה בלב אזרחי מדינת ישראל. וכשתצוץ התקווה הזאת, הם עלולים לחשוב שיש להם את היכולת לבחור, שיש להם את היכולת לקבוע מה יהיה כאן. באנו לומר למיואשים, אל תרימו ידיים, הנה יש לכם עבור מי להצביע. אנחנו כאן כי אנחנו מאמינים בישראל, ותאמינו גם אתם, גם בעצמכם וגם בנו, וביחד נעשה את מה שישראל כל כך זקוקה לו, רבותיי. מה הפך. תודה רבה. אנחנו תקועים. 4 שנים הכל תקוע. הרבה יותר קשה להתפרנס בכבוד. הרבה יותר קשה להזדקן בכבוד. אין אפשרות לתת חינוך, אין אפשרות לטפל בבעיות התשתית. מי שעובד בישראל נענש, גורעים ממנו הטבות, וגם מאלצים אותו לסבסד אחרים. יצאנו לרחובות, הפגנו, האמנו שאפשר לשנות. השימוש בכוח ובעוד כוח מביא אותנו לפי פחד. זאת לא המדינה שההורים שלי חלמו עבורי. זאת לא המדינה שאני חולמת עבור ילדיי. גם אתם עדיין משוכנעים שאפשר אחרת. אפשר לייצר כאן חברה צודקת יותר. של דרך ארץ שקדמה לתורה. שנוכל לעשות צדק ולא רק משפט. חייבים ליצור כאן ממשלה של הרוב. חייבים לשנות סדרי עדיפויות. מנהיגות אמיתית, אמיצה, שמדברת על שלום בלי להתבלבל. קחו אתם, איתכם, את התקווה הזאת לקלפי, וביחד נעשה את מה שישראל כל כך זקוקה לו. אני מאוד אוהבת את ציפי לבני. היא היחידה שחרתה על דגלה את הנושא המדיני. יש לה ניסיון, ויותר מכל יש לה את האומץ לומר את מה שבאמת לדעתי צריך לעשות בשביל להציל את המדינה. ועוד דבר שמאוד מאוד מרשים אותי אצלה, זה שאני באמת מאמינה שמבחינתה טובת המדינה יותר חשובה מטובתה האישית היא. אני רואה את האתגרים של ציפי לבני כאתגרים קשים, אבל היא יכולה לעשות את זה. היא צריכה להגיד, אני אשמור על הביטחון הלאה, אבל אני לא יפחית את האנשים כל הזמן, ואני אעשה כל מאמץ לעבוד עם הערבים שעל ידי, ולא להגיד כל הזמן שאין עם מי לדבר. אני שמח להצביע של ציפי לבני, ואני גאה להיות חלק של הקבוצה הזאת. לרגש יש משמעות רבה בבחירות הפעם. לבוא מאהבה ולתת לה לפרוס כנף. לא ציני, לא פוליטי, נשי, רגשי. אלה לא ימי המנדט, ואנחנו אזרחים עם זיכרון. ימי בחירות, ימי נבחרת. יש מנהיג, והיא הנבחרת. עם יד על הלב, בלבני. הבחירות זה על העתיד של המדינה הזאת. עכשיו, כל אחד ואחת שהולכים לקלפי צריכים לחשוב על היום למחרת. אם אתם לא רוצים ממשלת ימין קיצוני, אם אתם לא רוצים את ביבי כראש ממשלה, ציפי לבני
לא צריכה לעשות שום דבר בשביל נשים, בשביל לשדרג את מעמדן. מעצם זה שהיא תהיה ראש ממשלה אישה, מעמד הנשים משודרג אוטומטית, תקרות הזכוכית נופלות אוטומטית. מי שמתלבט ולא רוצה את ביבי חייב להצביע לציפי לבני, כי אחרת הוא מצביע לביבי. קשה לי ונשגב מבינתי להבין נשים שלא מצביעות לציפי לבני. 900,000 איש עדיין מתלבטים ולא החליטו במי לבחור. לכן מי שמספר לכם שהבחירות הוכרעו טועה בגדול, אל תאמינו לו. 900,000 איש, כ-30 מנדטים. 900,000 איש זה יותר מצביעים ממה שיש לכל מפלגה במדינה. שרת החוץ היא זו שקבעה את המשוואה, ירי כנגד ירי. אנחנו לא ניתן לחמאס לקבוע את גורלנו. אלה דברים ששמעו וימשיכו לשמוע ממני כל אומות העולם. ציפי לבני היא זו שגייסה את כל הקואליציה המדינית הפנטסטית שהייתה פה. taking place in Gaza was caused by Hamas. J'ai condamné avec toute l'Europe le Hamas. ومن يراوغ في فهم هذا التحذير فعليه أن يتحمل مسؤولياته. קשרים וההבנות שהשכילה ציפי לבני לרקום, יש בהן מבחינת נכס אסטרטגי למדינת ישראל. President-elect and I understand Israel's desire to defend itself. היא לא הייתה מוכנה לוותר או למשכן את האינטרסים של ילדי ישראל. יש נקודה שבה כל מדינה וכל הנהגה אומרת עד כאן. If somebody was sending rockets into my house where my two daughters sleep at night, I'm going to do everything in my power to stop that. קשר שקשר לאורך השנים אפשר לנו מרחב תמרון כזה שבסיומו אפשר לומר ניצחנו וניצחנו בענק. ורק כשאנחנו ביחד, אבל אין מי שיוכל לנו. וביחד נעשה את מה שישראל כל כך זקוקה לו.